אני כותב את המחזמר או אתם? כל מחזמר מתחיל בשיר פתיחה שהדמויות מציגות את עצמם. לדוגמה, הגענו מנתניה בדרכים הקלקלות. יפה. לא כל כך יפים, אני יודע. ואין שום טעם לרוק כשאף אחד לא שומע. בדרך כלל לבד, את אף אחד זה לא מפתיע. אצל הדודה בהיכל, חולים על כסף וקר. מה זה משנה שאין שירים בכלל? Jamo, jamo.